אנשים ביקרו אצלנו במשרד השבוע, ביקשו שלא נצלם אותם בגלל שהם לא נראים במיטבם בתשעת הימים. אנחנו מכבדים את הבקשה שלהם ולא מפרסם את התמונות שלהם. מה שכן, כל מי שהיה אצלנו השבוע מוזמן לחזור אלינו לצילומים חדשים, אנחנו ממש רוצים לפרסם את התמונות שלכם. ורק לפני שאנחנו מסיימים, תוכן שיווקי בקטנה, אל תלכו לשום מקום. שנייה, איפה התוכן השיווקי? מישהו ראה פה את התוכן השיווקי במשרד? דיברנו עם מאירה מסיעור מוחות, דיברנו על הסיעורונים שהם עושים כל קיץ, והשנה הגיעו למעלה מ-450 משתתפות. מדהים. מסתבר שהמאצ'ינג לא רק שלא עבר מן העולם, אלא שיש לו גם שיטות חדשות. קמפיין שעשה השבוע משרד הפרסום שחור ולבן לישיבת מאורות תלמוד בפלטפורמה של פוזמאץ' השתמש באסטרטגיה חדשה ומאוד מעניינת. כל הפרטים באתר. מקום שלישי. כל הכבוד לדיגיטל של מפלגת יהדות התורה שנותן יופי של עבודה. בתחילת השבוע הפיץ חבר הכנסת יאיר לפיד סרטון מלא שנאה כלפי המגזר שלנו, והם הוציאו לו אחלה של סרטון תגובה. גם על זה כתבנו באתר. מקום רביעי. עיתון הדרך שנוסד לפני שנתיים חגג את גיליון המאה שלו עם הרבה שינויים ושיפורים נהדרים. שמעון ליברטי, הכתב הפוליטי של העיתון, ביקר אותנו במשרדים, והנה מה שהיה לו לומר. שמעון, מה אתה אומר לסרטון של יוני שעשה עכשיו על הקבוצה של יאיר לפיד? אין ספק שאוהדי יהדות התורה נותנים בראש, בלי תקציב, בלי זה שהמפלגה מכירה בהם, אבל הם עושים יותר. מקום חמישי. חם אמפרסנט, בו שוכן המשרד שלנו, לא מפסיק להתרחב, ויש פה מנכ"ל חדש, קבלו בתרועות את איתן דובקין. בשבוע הבא אתה תהיה מנכ"ל פה של המתחם, יהיו שינויים או שהכל ימשיך כרגיל? נשמע, בעזרת השם נעשה פה הרבה דברים טובים ביחד, אבל יש נקודה אחת שאנחנו צריכים לדבר עליה, סרטונים שלך. מעכשיו, בתור מנהל המתחם, אנחנו צריכים לעבור רישוי שלי. תעשה כמה שינויים, אבל יהיה בסדר, רק ידעי. אחנו את סקירת יולי, שם מצאנו שמשרד הפרסום הגדול ביותר הוא בולטון, העיתון הגדול ביותר זה מרכז העניינים, והקמפיין הגדול ביותר הוא של בנק מזרחי טפחות. סימי, אפשר להפריע לך שנייה? איתן נהיה מנכ"ל פה והוא אמר שכל סרטון שנעשה צריך לעבור את האישור שלו, מה אתה אומר? אמר את זה? כן, מצולם. איפה אתה הולך? אני מתפטר. מקום שביעי. עיתון יום ליום, ייסגר, לא ייסגר. דיברנו עם נעמה עידן שטוענת להתנגדויות על רקע פוליטי, וטוענת שהעיתון המשיך. מקום 25. השבוע היה מרתק, מלמד. היינו בכמה משרדי פרסום, כמה הגיעו אלינו. עשרות עסקים הצטרפו לאינדקס העסקים של פשקביל. מזמינה גם אתכם, חכה לכם. הכל תלוי. שנייה, עכשיו. עכשיו זה יצא לי כזה טוב. משקיבי זו קהילה של מאות אנשים שעוזרים זה לזה. איך הם עוזרים אחד לשני? ככה, הם עוזרים.